למה מיטה אחת יש לך? למה רק מיטה אחת? בדרך כלל מי שלא מרגיש טוב, מי שחולה, ואנשים מרגילים יושבים פה. אבא שלי היה בסיביר ולא חזר. נו. ולא חזר. איך יכולה? בתנאים קשים עוד כמו... עוד יותר, כמה שפה קשה שם, עוד יותר קשה. זה לא אנושי. הוא לא חזר, אני לא, לא מכירה אותו. אפילו יום... היום רוצים לוקסוס בקנה. בגלל זה אני לא עושה לי כל כך משהו. מי עושה משהו? לא, לא. לא כל כך, נו קשה לי, כן. לקבל את זה, שמה עבדי, עבדו, עבדו. רמה אפיה. היציאה מפה שמאלה.